היי חבר'ה, רוצים שנלמד איך להכין קפקייקס קטיפה אדומה? ובכן, בואו נתחיל. נתחיל בהכנת החובצה. עקבו אחרי המתכון. לאחר מכן נערבב את כל החומרים היבשים אל תוך קערה גדולה. את המתכון והכמויות תוכלו למצוא בתיאור למטה. ועכשיו אל תוך קערת המיקסר עם וו פדל נכניס את החמאה והסוכר ונתחיל לערבל. נוסיף ביצה אחת, נערבב אותה טוב טוב, אפשר לעצור ועם מרית לגרד את התערובת מהצדדים של הקערה. אחרי שהביצה נטמעה, נכניס את הביצה השנייה. כעת נוסיף את החומרים היבשים ואת החובצה לסירוגין אל תוך התערובת. קצת מן החומרים היבשים וקצת מן החומרים הרטובים. על מנת לקבל את הצבע האדום החזק, נוסיף מעט צבע מאכל אל תערובת השוקולד. נערבב טוב טוב. בתבנית מאפין נניח כמה ניירות מאפין. ונניח כ3/4 מן התערובת בתוך כל כוס. את התערובת נאפה בתנור של 170 מעלות. בשביל הציפוי, עם מקצף, נערבב את הגבינה, הסוכר והשמנת עד לתערובת אחידה. בשביל עיצוב הקפקייקס, נוציא מעט מן המרכז של הקפקייק. את החתיכה שהוצאתם, שמרו לאחר כך. עם 2 כפיות נמלא מעט מתערובת הגבינה למרכז הקפקייק. עם מזלף ושקית זילוף, נזלף מין הר קטן על הקפקייק. זוכרים שאמרתי לכם לשמור את החתיכה שהוצאנו קודם? פוררו אותה ופזרו אותה על הקצפת. חברים, תודה רבה שצפיתם. נתראה במתכון הבא, מקווה שנהנתם. להתראות!